יישומית, applied creativity. מה זו יצירתיות יישומית? בפשטות, יצירתיות יישומית היא ליצור משהו חדש, יישומית, שיש לתוצר של היצירה ערך משמעותי נוסף להנאה ולהיבט האסתטי, ושניתן ליישם את הדבר שנוצר מספר רב של פעמים ולגבי אנשים רבים. המטרות, לשפר ביצועים עסקיים וחברתיים ואת איכות העבודה של העובדים ברמה האישית והקבוצתית. צוות יחידה עסקי. מיתוסים. רק גאונים יכולים, רק צעירים יכולים. יצירה נובעת בעיקר מסבל ותנאי חיים קשים. ניתן וצריך ללמוד בעיקר משיטות של גאונים. יצירתיות מוגבלת לאומנות או לתחומים מאוד מאוד ספציפיים. כל אלו הם מיתוסים, מיתוסים בלבד, ואין בהם ממש במציאות העסקית ובחיים של האדם עצמו. כיצד להתחיל? להתמקד בבעיה אמיתית או במטרה אתגר רלוונטיים לביצועי העסק או הארגון, שישפרו בצורה משמעותית עבד אחד לפחות בהתנהלות. אפשר ורצו לדעתנו לנהל סדנאות קצרות המטפלות במרכיבים הכלים שונים של יצירתיות, כמו היכולת להיכנס לנהלי הזולת, משרק תפקידים, או תרגול ליכולת לשנות תוצר באמצעות השפה או גריעה של היבטים ממנו או שילובו עם דבר אחר, משחקי יצירה ועוד. אך העיקר הוא לקפוץ למים ולהתמודד עם עולם התוכן הממשי של העובד. כך גם הפעילות הזו נהיה תכליתית ומקושרת לפעילות העסקית או הארגונית. כדאי לבדוק אם ישנם אזורים מתים, חורים שחורים של התנהלות, פעילות, וגורמים שלא התייחסנו להם ואו נתנו להם חשיבות מספקת. לשנות את ההגדרות הבסיסיות שלנו, למה אנחנו עושים, למה אנחנו עושים, ולהרחיבם ולהעמיקם. לדוגמה, עסקי רכבות, שירותי הסעת נוסעים ומטענים על פסי רכבת, לעומת טיפול בכל צרכי הלקוחות ובפרט שינוע מנקודה לנקודה, לאו דווקא מתחנת רכבת אחת לשנייה. להשתמש במעוררי השראה, לחשוב על מושג הערך המוסף עבור פעילויות גורמים לקוחות, משקיעים, ספקים, עובדים, לעשות let go, לצאת מהשגרה, גם עם הגוף, פיתוח האינטליגנציה הגופנית, בעיקר להתחיל עכשיו, לתת מרחב וזמן, סיכוי ליצירה, לתרגל, להיות יוצר בכל מקום ובכל זמן. תודה ולהתראות בהרצאה הבאה.